ברוכים הבאים לפודקאסט של שווג, יום נוסף של המהדורה האולימפית שלנו, וזה היה יום, וואו, יום מאוד מאוד מרגש. כמובן, אנחנו ננתח אותו מקרוב, בעיקר את מה שקרה בבריכה, אבל גם קצת מעבר, נזכיר לפני שמתחילים שאתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל מקום שרק אפשר. שימו פעמון, ספוטיפיי, יוטיוב, ספרו לחברים, שלחו להם את הקישור, תגידו להם ששמעתם. אם אתם אוהבים שחייה, אם אתם אוהבים אתלטיקה, אופניים, טריאטלון, ספורט בכלל, זה המקום. כנסו לשווקסי או אייל, ועכשיו, שלום ליונתן קופלב. אהלן <אנגע> גיא, מה קורה? וואלה, תשמע, לפני שהם מגנוגים, מתחילים על השחייה, זה היה יום מאוד מאוד מרגש. אני התחברתי לתחרויות ג'ודו, ככה שתי מדליות, באותו יום זה משהו שישראל לא עשתה אף פעם. כל מה שהיה סביב פיטר פלצ'יק והקדשה לאורן שאיבד את בנו במלחמה, זה אי אפשר היה לעצור את הדמעות. נראה לי שכולם בבית, זה באמת היה יום מאוד אמוציונלי וגם מאוד מוצלח לישראל. ואתה יודע, אומרים לפעמים שכשיש הצלחות בכלל בנבחרת, במשלחת, זה נפתח. זאת אומרת, זה פותח את האחרים ונותן להם איזשהו ביטחון קדימה. אני מאוד מקווה שזה יגיע ככה לימים, לימים הבאים. ובאמת זה היה, הייתה חוויה מאוד מאוד מיוחדת. אם יש לך מה להגיד גם על זה, אתה מוזמן. לא, אני, אני מסכים איתך, זה גם קרה ממש קצת לפני התחרות של השחייה, וזה הרגיש שיש לנו איזה מומנטום כזה חיובי, גם לקראת הערב היום, גם לקראת מחר, שיש כמה קפיצות למים חשובות. אז אני חושב שסוף סוף אפשר להגיד שישראל הגיעה למשחקים האולימפיים. כן, וואלה, אמירה. האמת היא שגם גם אם כבר, אתה יודע, מסתכלים על זה, זה באמת היום הכי מוצלח של ישראל, מעבר אפילו למדליות, אם הם מסתכלים על השייט, יותר נכון, לגלישת הרוח, אז יש שם באמת שני ספורטאים אדירים, תום ראובני ושרון קנטור, מקום שני בסוף השיוטים הסדירים, מה שנקרא, ועלו לחצי גמר, והם רחוקים, שיוט אחד ממאוד מדליה, כל אחד מהם. <מח> ובאמת, זה היה ככה יום מרגש, ובבריכה, גם קיבלנו היסטוריה. זאת אומרת, ניסינו, התכתבתי עם אחד העיתונאים שהם חברים מאוד, חבר מאוד טוב שלי, שניסינו לחשוב, רגע, היה אי פעם דבר כזה, ששלושה שחיינים באותו יום מעפילים למסחי ערב, חצי גמר או גמר? היה דבר כזה, וניסינו, וחשבנו, וזכרתי שניים שהיה. זכרתי שהיה 100 גב של uh, uh, גיא ברנע ו-200 מהוריו של uh, גל נבו בבייג'ין. נכון. וניסיתי לחפש אולי בלונדון, לא היה, לא, היה דברים, זהו, רק שניים. שלושה לא היה לנו אף פעם. ולא היה רחוק שיהיה גם שלושה חצאי גמר וגם גמר, בשליחים. זאת אומרת, זה, זה היה, זה היה יכול לקרות. אז אני אומנם מסתכל על חצי הכוס המלאה, על השלושה, אני מתייחס גם לחצי הכוס הריקה כמובן, ואין מה לעשות, זה גם חלק מהמסכים שהיו היום, אבל זה באמת, זה הרגיש מזין אחד את השני. זאת אומרת, זה... היו מסכים, ואם נוסיף לשלושה האלה, אז... אז גם היו עוד שני שחקנים מאוד מאוד קרובים, גם לחצי גמר, זה נראה, נכון. ש... נראה שצריך את הבוקר עבדה, תסכים איתי. אני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שגם אם אנחנו מסתכלים על זה מעבר... לא בטוח שהיה יום ששחררו חמישה ישראלים וקבוצת שליחים אי פעם במשחקים I mean, uh, לא אולימפיים. לא חשבתי על זה, יש מצב. חמישה שחיינים שחררו מסחקים אישיים ועוד uh, קבוצת שליחים ביום אחד. זה לדעתי היום הכי פורה במשחקים אולימפיים לנבחרת ישראל. Uh, וכן, אני חושב שהיה לנו ציפיות לאולי 100% אחוזי הצלחה. והצלחנו 50 אחוז, כן, מתוך שישה מסכים שלושה עלו. אני חושב שזה מוצלח מאוד. באמת, שחיינים שעדיין לא העפילו, חוץ מהאנסטסיה שכבר העפילה, אבל מרון ורון זה פעם ראשונה שמעפילים לחצי גמר. אה, רון זה פעם שנייה, האמת. כן, כן הוא היה בטופיו? נכון, הוא. אה, ומאחד זה פה. <laughs> שנייה פה. <laughs> אני... אני אגיד לך מה, כאילו... <laughs> אי אפשר 100%, אנחנו יודעים את זה, אין דבר כזה 100% אף פעם, בגלל זה אתה רוצה להגדיל את הסיכויים ולהגיע עם כמה שיותר שחיינים, yeah. כי אף פעם לא כולם יצליחו, אין דבר כזה, זה לא עובד ככה. יש גם עוד שחיינים אחרים בבריכה בסך הכל, שגם רוצים להצליח, מנבחרות אחרות, על חלקם אנחנו גם אה, אה, נדבר בהמשך, אבל, אתה יודע מה, בוא, בוא נפרוט את זה באמת אולי אה, מסחה-מסחה, וכמובן לך יש גם אה, קשר... קרוב כמאמן לחלק מהשחיינים ששחרו היום, אז אנחנו נשמע מה שאתה יכול כמובן לשתף אותנו, אני בטוח שזה יהיה מאוד מעניין. נתחיל סדר כרונולוגי, 200 גב זה התחיל, שתי שחייניות, זה גם לדעתי לא היה משהו שלא לא היה אף פעם, נכון? שתי שחייניות באותו מסחר? נשים? שעושות cut a, אני לא בטוח שהיה אי פעם בישראל. נכון, לא, לא היה. לא, מורג... אז גאה נשית בישראל התקדמה מאוד, אין, אין מה להגיד. לגמרי. אנסטסיה גורבנקו ואביב ברזלי זינקו שתיהן, שתיהן ככה בחודשים האחרונים רבות על השיא הישראלי כזה, אחת שעוברת לשנייה כבר כמה, יותר מכמה חודשים. נסטיה, זה בעצם היה זינוק ראשון של אחרי 400 מעורב, שאפשר להגיד, התאכזבה ממנו, בלי ספק. עשתה 12-10-29, עלתה לחצי גמר, מקום 13. אביב ברזלי, שעלתה במסחר הזה לחצי הגמר בטוקיו, מאוד רוצה להצטרף לעשות פעם נוספת. היא עשתה 2, 10, 71, חסרו לה בסך הכל שתי עשיריות אה, להעפיל. אז אה, תבחר ממה בין הדברים הזה תרצה להתייחס קודם. נדבר על אביב, אני חושב. זה נושא שקצת יותר קרוב אליי. אני גם אימנתי אותה לטוקיו. קצת מדי פעם כשהיא חוזרת מהקולג' אז אני עובד איתה. באופן כללי, למי שלא יודע, זו השחייה הכי טובה שלה אי פעם בבוקר, אז אני חושב שקשה להגיד שהיא אכזבה או התאכזבה מאוד, כן? זה ברור. אבל כמו שאתה אומר, יש עוד, יש עוד שחיינים בבריכה שרוצים לבוא ולשחות מהר, והחצי גמר הזה נסגר. לדעתי שנייה, אולי שנייה נקודה אחד יותר מהר מטוקיו. כן. אז uh, יחסית למסחים אחרים בבריכה, זה היה מסחה שסטייניות קצת יותר, אני לא אגיד לי תלו, אבל לפחות דייפו יותר uh, במסחה הזה. Uh, כן, אני חושב שגם בכלל, אביב, ושוב, מי שעדיין לא שמע את הפודקאסט שהקלטתי איתה ממש מוזמן, כי זה מרתק, היא שחקנית מאוד, מאוד מאוד מיוחדת גם ב... איך שהיא שוחה במים, זאת אומרת, לעומת השחייה המודרנית שנורא מתמקדת ביציאות התמימיות ובדברים הטכניים האלה, היא שוחה על המים נורא מהר, ונורא יפה. יש לה טכניקה כן. באמת מהיפות שיש בבריכה, ויכול להיות שזה, אתה יודע, מסתכלים כבר קצת קדימה, והיא דיברה על זה שהיא רוצה להמשיך הלאה. אולי זו הנקודה שתביא אותה באמת משחיינית של סף חצי גמר, שפעם קודמת נכנסה והפעם לא, לשחיינית שמאיימת על מקום בגמר, באמת הקטע הזה. אני מסכים איתך ממש, ואני חושב שגם מסכים כאלה, אתה יודע שבסוף אתה, אתה מתאכזב, אתה חושב, ואתה מבין מה אתה צריך לשפר ואיך אתה צריך לשפר את זה, וזה... ולגמרי אני חושב שזה מה שייתן לה את הקפיצת מדרגה הזאת לאולימפיאדת לוס אנג'לס. כן, וגם, ושוב, שחיינית מדהימה שבכל עולם אחר, כאילו בכל שנה אחרת, הייתה שיאנית ישראל גם, והפעם פשוט בגלל שנסטיה סחטה פעם אחת מאוד מאוד מהר את השתיים שמונה הזה, אז היא רק שנייה בהיסטוריה, אבל שנייה מאוד מהירה. נסטיה עצמה, האמת, לא ידעתי למה לצפות היום. זאת אומרת, לא ידעתי למה לצפות במאתיים גב הזה. אפשר כבר גם להתייחס לזה יחד, גם בוקר, גם ערב. הבוקר נראה ממש בסדר, 2, 10, 7, כשאני לא, היה קשה להגיד, שהיא מתאמצת מאוד, או שמורידה קצת הילוך, היה נראה שהיא לא נותנת את 100% שם בבוקר, ו... ובערב לא הלך, לא התחבר, מסלול צדדי, שדה מאוד מאוד איכותי, באמת, השחייניות הכי הכי טובות בעולם לצידה. ומשהו שם לא תפס, זה הרגיש שזה לא תופס מהתנועה הראשונה, לא? אני מסכים, אני חושב שהחמישים הראשון עוד היה די בסדר, אבל כבר בסוף החמישים השני ראו שהיא לא צוללת, כנראה הרגליים שלה גם היו כבר גמורות, עייפות. קשה קשה להסביר, קשה גם לחשוב מה עובר לה בראש אחרי שהיא התאכזבה כל כך מה-400 מעורב, אז באמת קשה מאוד לנתח את המסחר הזה. לכאורה... דיברנו על זה קצת לפני, אבל מסחה שאמור להיות ללא לחץ, אבל לפעמים ללא לחץ גם הולך לכיוון העפור. כן. זו, נגיד את האמת, היא לא הייתה, זאת אומרת, זאת אומרת, זה לא שהיא הייתה איזה כמו 400 מעורב מועמדת ודאית לגמר או משהו כזה, 200 גב היא באה באמת בשביל לתת עוד מסחה, לתת עוד נפח, ואולי באמת לאיים על ההפעלה לגמר, זאת אומרת, זאת, אומרת, זאת לא הפתעה שהיא לא עלתה, זה כן קצת הפתעה. נגיד, איך שהיא שחתה, או התוצאה ש... שהיא עשתה בערב, ששוב, זה 2.11.96. לא ראינו אותה שוחק ככה, אני חושב, אף פעם, זה באמת, היה נראה שהיא קצת מוותרת באיזשהו שלב, ויכול להיות, האמת, מה שאני מקווה שקרה שם, זה שבאיזשהו מקום היא ראתה שהיא בפיגור די משמעותי מהמובילות, של באמת שחקניות על, והיא עוד לא ברמה שלהן במתא גב. והיא אמרה, טוב, אני קצת הוריד הילוך, יש לי 200 מוריו מחר בבוקר, משהו מאוד מאוד חשוב. אולי אפילו מנטלית, לפעמים הוא אומר, אוקיי, לא נתתי הכל, מחר יהיה לי יותר כוח, אולי זה מה שהיה שם, אני לא דיברתי איתה, אני לא יודע. זה יכול להיות, יכול להיות. אני לא, לא גם לא יודע, לא דיברתי איתה, אבל אני מקבל את ההסבר הזה. אגב, אני יכול להוסיף לך, שממש עכשיו עלה הריאיון של נסטיה, עם ערוץ הספורט, עם אורטן פלדברג שם מיד אחרי המסחה, לא ראינו את זה בשידור, אבל זה עלה ממש עכשיו באתר ערוץ הספורט. היא אומרת שם די בכנות, היא אומרת, זה מאוד מאכזב, עבדתי מאוד קשה השנה, חשבתי שאצליח במינימום לעלות לכל גמר בכל מקצה, אבל זה הימים שמלמדים אותנו יותר, יש לי עוד הרבה שנים בשחייה. אני חושבת שכל הקהל והרעש הזה זה משהו שמפריע לי ואני לא רגילה אליו. קשה להתרכז במקצה, הדברים לא התחברו, הכל מתבלגן לי במסחה, ויש איזשהו פחד. אני מאוד מאוכזבת. אני ממש טובה בלשחות באמצע העונה, בגלל שאין לי פחד ואין לי ציפיות, ללא חשש. פה אני שמה הרבה על הגב שלי ולא מצליחה להתמודד עם זה. זו אמירה, קודם כל זה מאוד כן, היא אומרת, מכל מסחה פחות טוב לומדים, ואני חושבת שהראיתי בעבר שאני יכולה להרים את עצמי, ומקווה לעשות את זה גם הפעם. יכול להיות שדווקא לשים את זה ככה. בחוץ ולהגיד, חבר'ה, יש לה לחץ ואני לא מצליחה להתמודד, אולי זה מה שהיא טיפה את הלחץ. אבל אני אגב, סביר, זה ראיון ש... מדהים בעיניי, לא, לא ראיתי זה, רק אני מקריא, אבל וואו. אני חושב שזה מאוד כן, מאוד בוגר גם מצידה, ואני חושב שזה ההתחלה של ההתמודדות עם זה, וההתחלה של ההתגברות על, ה, על המכשול הזה. ברגע שהיא מבינה מה המכשול, זה... היא תתחיל לעבוד על זה הרבה יותר טוב לקראת המשחקים הבאים. כן, ושוב, ואולי זה גם יוריד ממנה קצת לחץ, ובסוף יש לה עוד שני מסחים, יש לה עוד 200 מעורב אישי, ויש לה את השליחים מיקס, לא לא נשכח. ושליחים זה משהו אחר, שליחים זה קבוצתי, זה מלחיץ אחרת, אין מה להגיד. מסכים. טוב, נמשיך למסחה הבא, והוא מסחה שנוגע אליך באופן אישי גם כן, מחמישים חופשי. היה לנו שם את מרון חרוטי ואת מרטין קרטבי. מרון שכה נהדר בבוקר, 21-88, עלה מהמקום העשירי לחצי הגמר. מי ששכח, הוא פספס בטוקיו את חצי הגמר בארבע מאיות בלבד, ובכל הזדמנות, כל ראיון, הוא תמיד אמר שהפעם הוא לא מוכן לתת לזה לחמוק. הוא חייב להיות לפחות לחצי הגמר, והוא עשה את זה. Uh, הגמר היה, היה יותר קשה לעלות לגמר, אין מה לעשות, זה נסגר על 21-64 וזה לא קל לשחות ליד קיילב דרסל ולאכול ממנו גלים, ויש גלים בלי עין הרע. Uh, אז בוא בוא, אני בטוח שגם אתה חשבת שהוא יכול לעשות גמר, כי בסוף אתה המאמן שלו, אבל נראה לי שדווקא יוצאים מהיום הזה אצלו לפחות, עם הרבה יותר uh, uh, חיוכים מאשר uh, פחות. Uh, כן, אני מסכים לגמרי, המטרה, מטרת העל הייתה קודם כל להתקדם לפחות שלב אחד. Uh, ואני חושב שבסוף זאת התחרות הכי טובה של מרון בחיים, מבחינת המקבץ ומה שהוא יצליח לייצר ביום אחד. Uh, אם אני מסתכל על פוקווקה, שהוא שחה, לפני שנה, הוא שחה 21.85 במוקדמות, אבל אז 22.08, 22 אם אני לא טועה, בחצי. כאילו הבעיה הגדולה אצלו הייתה התחושה הזאת של כאילו עליתי שלב, עשיתי את שלי, הכל סבבה, כל השאר זה בונוס. וראו אותו כבר בכניסה לבריכה, שהוא הרבה יותר נחוש, הרבה יותר רוצה, משהו שם לא התחבר לו בעשרה מטרים האחרונים, כי אני חושב שכולנו ראינו את זה, ש-35 מטר הוא היה בשלישייה הראשונה. הוא היה ממש על דרסל, ומשהו שם ב-15 מטר האחרונים, שזה בדרך כלל החלק החזק שלו, לא, לא קרה. התחיל לחפור יותר מדי, ושם זה, אני חושב, הקטע של ה... ואגב, זה גם היה בדיוק יותר הקטע יותר מדי. שדרסל טיפה התרחק ממנו, והוא אכל את הגל שלו מאוד נכון. מאוד חזק. זאת אומרת, אני, אני לא יודע אם כמה מי שלא שחיין מבין על מה אנחנו מדברים בקטע של לאכול את הגלים, אבל בספרינט... זה מאוד מאוד משמעותי כשאתה נמצא יותר, מ... בעצם את הגוף, הגוף שלם הזה מאחורי שחיין. ו... ושוב, זה שחיין שעושה כל כך הרבה גלים, אולי הכי הרבה בבריכה. לגמרי. כן, לדרסל, זה... זה... אני... יכול להיות שזה גם אה, השפיע באיזושהי צורה, ואם דרסל היה שוחט יותר מהר בבוקר ונמצא במסלול 4, כל זה היה נפטר. אה, אני, אני בטוח, אבל ששוב, שמענו גם אותו בריאיון, בסיום אומר, שהוא למד מהמון והוא התבגר המון, והוא כבר עכשיו מסתכל על לוס אנג'לס, זה מדהים בעיניי. כבר להגיד את זה עכשיו, אני מסתכל עוד ארבע שנים, לא להגיד שנה הבאה, אני מסתכל על אליפות עולם, זה כבר, מסתכל מאוד כן, קדימה. כן, זאת, זאת הייתה שיחה, האמת שעשינו לפני כמה חודשים, אם כאילו זה מעניין אותו להמשיך, והוא כאילו מבחינתו ממשיך. מדהים. אני חושב שהוא סוף סוף מתחיל לפצח את מה זה שחייה, זה... בלוס אנג'לס הוא יהיה בן 30, זה לא כזה מבוגר. כן, לספרינטר, אנחנו רואים ספרינטרים היום בשדה, זה אפילו רגיל, זה לא כמו פעם. כן, גיל 30 זה די רגיל. כן, זה, זה, שוב, לפני, היו שנים שזה לא היה. נכון. נגיד שמרטין בהופעת בכורה, האמת, שכה יפה, שכה, אני בטוח שהוא רצה לעלות לחצי גמר, אבל... הוא היה טוב, זאת אומרת, זה לא שהוא פישל, זה לא שהוא היה רחוק מהסיס שלו, הוא היה בסך הכל עשירית, אם אני לא טועה מהסיס שלו, נכון? אני חושב ש... שוב, 22:01, הסיס שלו, כן, 21-9, זה היה מקום 19, רק שבע מאיות מחצי הגמר, ואולי זה, אתה יודע, שבע מאיות שחסרו לו עכשיו, כמו שלמרון היה פעם קודמת, הוא יבוא בפעם הבאה וכן יצליח להתקדם, נזכיר שהוא ילד, הוא בן 20. והוא גם מגיע אחרי שנה שהוא שבר את הרגל, וזה כאילו שוב, זה... הוא עוד לא מחובר לגמרי לעצמו. אני חושב שהוא יכול כן להסתכל בחיוך ולצאת עם תחושה טובה. אני מסכים לגמרי, זה... כמו שדיברנו בפודקאסט הקודם על אדם מראנה במי הגב, אז מרטין הוא גם שחיין שלא היה בשום תחרות גדולה. הוא לא היה באליפות עולם, הוא היה ב... אליפות אירופה שהייתה בבלגרד, שכולנו יודעים שהיא כזה חצי אליפות אירופה מבחינת הגודל והמתחרים. כן, שהוא בא אליה גם בלחץ, כי הוא כבר עשה קריטריון. בדיוק. אז זו פעם ראשונה שהוא בא לתחרות שהוא באמת עם לחץ, 18 אלף צופים, ובאמת <עמת> עשה... אני נזכר, הוא, הוא היה גם באליפות אירופה ברומא. נכנס שם לרגע האחרון, כן? נכון? לא נדמה לא לי. היו שם שלושה זכנים שהגיעו ברגע האחרון, זה היה הוא, דן ציגר, דנציגר, דן ציגר ויואב רומנו, בגלל ההצלחות באליפות אירופה לא לנוער, נכון, נכון, אז נכון, נכון. אמרו נוציא אותם להשתפשף קצת, אבל זה היה ממש... בוא נצבור, נצבור, נצבור כן, זה כבר לא זה באמת הייתה תחרות מטרה בשבילו. כן, כן, לגמרי. Uh, יפה, זה מרטין. Uh, נמשיך ונלך לרון פולונסקי. שהאמת, זה, זה, זה כאילו, זה תחושות נורא מעורבות לגבי המסחר שלו, כי מצד אחד, הוא עלה נהדר מהבוקר, וזו הייתה המטרה הראשונה, קודם כל, להפיל לחצי גמר, אה, מוסד דקה 58-3, עלה מקום שביעי, וגם, אני חושב שבחצי גמר היה לו יותר קשה, בשחה ליד ליאון מרשן, שזה... שוב, זו משימה לא פשוטה, גם מבחינת הרע שיש בבריכה וגם מבחינת ה... ה, ה להיקלע לפיגור ככה מול באמת השחיין הכי טוב בעולם היום. פתח 25-8 בפרפר, 29-4 בגב, 33-8 בחזה ו-29-7 בחתירה. סך הכל 58-8. בערב כן. ו... זה שמסתכלים על זה שהגמר נסגר 57-76, אתה אומר, יכול להיות שהוא היה יכול לעשות את זה, אבל מצד שני, גם הוא באמת עם הופעה מאוד מכובדת. אני מסכים לגמרי, רק לפני פחות מחודש הוא היה, עוד רדף אחרי קריטריון, אנחנו כאילו, כולנו אוהבים לשכוח דברים די מהר, אבל זה בן אדם שלפני חודש באמת, עוד לא היה לו קריטריון, עוד לא ידע אם הוא נוסע בכלל למשחקים האולימפיים. הוא היה בשיא שלו לפני חודש, זה נורא קשה לייצר עוד שיא, והוא נשאר ברמה מאוד גבוהה. נכון שכולנו אומרים, איזה באסה הוא, שחקן של דקה 57-0, אז מה זה דקה 57-7? וכולנו, אני בטוח שרצינו שהוא יהיה בגמר, הוא כנראה יותר מכולם, אבל, אבל אני חושב שאפשר, בסך הכל, להיות, הוא יכול להיות לצאת מרוצה מהיום הזה, ובכלל מהמשחקים האלה, כן? Uh, יש לו עוד מחר uh, את השליחים איקס, אז uh, זה עוד לא סיים, אנחנו לא יכולים uh, לסכם לו את המשחקים, אבל מבחינת משחקים אישיים, הוא עשה כמצופה ומעבר. חד משמעית. אני אגיד לך יותר מזה. אם אתה מנסה לחשוב, ושוב, אני מקווה שאני לא אשכח uh, אף אחד, על שחקנים שעשו באותם משחקים שני חצאי גמר, ישראלים. וואו, זה... אנסטסיה גורבנקו בטוקיו, וגם עכשיו עשתה עוד פעם פעמיים וחצי גמר, נכון. גם מאתיים גב, גם מאה אחוז. אבל מהגברים. אני לא מצליח לזכור, גל נבו עשה פעמיים, אבל בשני משחקים שונים. עשה גם בבייג'ין נכון. וגם בלונדון. יעקב תומרקין עשה גם בריו וגם בלונדון. אה, לדעתי אה... הוא לא עשה גם במאה, הוא עשה כאילו רק 200. נכון, לא, אבל כאילו, אני מנסה לחשוב גם. בריו הוא גם... לא עשה, הוא היה 17. ריו, לא, ריו עשה, היה 15. אה, נכון. היה 15, גן נבו היה, היה 17, אגב. היה 17. התבלבלתי ביניהם, כן. זה בסדר. אה... נכון, לא היה אף אחד? לא. שבאותה מסתכלת. אולי בעבר היותר כאילו, רחוק, אני לא... לא, לא, לא. בעבר היותר רחוק, היה לנו כמעט חצי הגמר, אז... שוב, אם פספסתי, אז תגידו לי, אז זה חוצר לנו בתגובות, אבל אני לא זוכר... <laughs> שוחר... ואתה ו... יודע, אנחנו פתאום מסתכלים על זה באיזשהו זום אאוט, זה... אין הרבה שחיינים שהם מספיק טובים, אתה יודע, ברמה הזאת כדי לעשות שני חצי גמר, שני מסכים שונים, שאפו לו, לא, ובאמת, כמו שאמרת, הוא לא סיים, יש לו יופי של עבודה שם בשליחים, והמשימה שלו היא מאוד קשה. אז להיות השחיין <אז> חזה בשליחים מיקס, לא יודע אם אנשים מבינים, זה בערך הלג הכי חשוב. <אז> זה, זה לא בערך, זה הלג הכי חשוב. אבל <okee> בלי לחץ, אה? כן, בדיוק, בלי לחץ. הוא לא שומע אותנו, הוא לא מאזין לנו, אני בטוח. האמת, זה טוב שכך. נכון. זה טוב שכך. טוב, עוד נתייחס אל מה לעשות, גם לשליחות. ארבע מאתיים. אני מודה שכנראה שהייתי שאנן, כי אני אמרתי שלדעתי הן עולות לגמר ואין דבר כזה, וזה לא קרה. אני חושב שאם נסתכל דיכוטומי כזה, אז... בסך הכל דריה ולאה שחו טוב, נסטיה שחתה בסדר, לא מספיק, לא בשיא לא שלה, אבל יחסית לאיך שהיא נראית בתחרות, זה היה בסדר גמור, ואילה שחתה ממש לא טוב, שמענו שהיא הרגישה לא כל כך טוב, אנחנו לא יודעים בדיוק מה, אם הייתה חולה קצת או לא, אבל גם צריך להבין ששחיין שליחים שמגיע רק בשביל שליחים חייב לשחות, ואם הוא לא שוחה, זה תהליך מאוד מורכב כדי... למחוק. להחליף אותו, כן. להחליף, כאילו זה, אז כנראה שלא הייתה ברירה. אני חושב שבסוף, אם היא הייתה שוחה רגיל שלה, הן, הן היו עולות. כן, אני, אני חושב שאם הייתה שוחה אפילו קרוב למה שהיא שחתה באליפות אירופה, אני יודע, עשתה דקה 59, אפילו הייתה עושה שתי דקות, הן היו עולות ועולות במקום די טוב, כמו שציפינו מהן, או כמו שחשבנו שהן יכולות, בין מקום חמש לשבע כזה. זאת ואגב... הרמה שלהן. כן, כן, גם פה, פה נזכיר, הם עשו 7.55, 99, השיא הישראלי הטרי הוא מאוד, הוא יותר מהר מזה. 7.51. כן, אבל... הוא יותר מהר לפני... ממה שהראשונות עלו. אבל לפני זה היה 7.59, זאת אומרת, לפני שהם שברו עכשיו את השיא בבלגרד, באליפות אירופה, השיא היה 7.59, הם עדיין צחו יותר מהר מזה, ולמרות ו... ש... שאילה עשתה 2.01. זה, זה מראה כן. על העומק של הרביעייה הזאת, כן. ושוב, נורא רצינו שזה יהיה גם גמר, אבל... לא, לגמרי, לאה ודריה, אני חושב שהם יותנו את מה שציפו מהן כן, דריה דקה 58-0. ולאה דקה 58-6, כן. נכון, וזה מצוין, באמת, אין שתיהן, אין, אין, אין טענות, ועל לאה זה גם אולי אפילו עוד נותן לנו איזה, אה, ככה... אני חושב דיבה, שזה מאוד לקראת מחר, לקראת ה-200 אורח. מאוד שזה מאוד. אולי המסחה הכי עמוק ו וצפוף בשחייה הנשית העולמית, והיא בחרה בו יופי, אז... ככה זה ש... כשקטינקה עוזבת, כולן רוצות את הזר. כן, קטינקה הזיזה, בעטה בכולם ככה איזה כמה שנים, ואז <laughs> עכשיו פתאום זה מתפרץ. Uh, לא פספסתי שום דבר מהבוקר, נכון? אפשר לעבור קצת לדבר על עוד כמה גמרים מהערב? ברור. סבבה. אז uh, היו לנו כמה... שוב, זה, זה, זה נורא לא מאוזן, התוכנית האולימפית. יש לך ערב אחד עם איזה שישה גמרים, וערב אחד עם שניים וחצי כזה. אז היה לנו טיפה פחות גמרים. נתייחס למאתיים פרפר. שוב, סאמר מקינטוש, אני חושב ש... זה היה על השולחן, שהיא לוקחת את זה אחרי שראינו אותה כבר בתחרות. ז'אנג יופיין ניסתה, פתחה מהר, אבל סאמר... סאמר זה סאמר, היא עשתה 0 3 זה כאילו זמן מדהים, באמת, למישהי שהיא שחיינית מעורב, אבל יש לה פרפר טוב. רייגן סמית גם סגרה טוב, זכתה בכסף, ואחרי זה עשתה עוד דאבל ועלתה גם ב... ב-200 קו. ב קו גם עלתה לגמר. באמת פסיכי. ויופי היא בערד. ונראה לי שמקינטוש, שוב, רק בת 17, מראה לנו שהיא... יש לה את זה. <אנ> לגמרי, אני חושב שזו תוצאה מטורפת, אתה יודע, יהיו לנו מאזינים שיגידו, אבל רגע, השיא עולם הוא 2.0.1, אז 2.0 זה לגמרי מהחלל החיצון, אנחנו, אני לא יודע מתי יעשו את זה, אולי סאמר במתישהו, אבל 2.0, 3.0 במשחקים אולימפיים בגמר, זו תוצאה באמת מטורפת. היה לי ויכוח. האם הדאבל של רייגן סמית הוא יותר קשה מהדאבל של ליאון מרשן? אוקיי, okay, ומה דעתך? ו... <laughs> אני חושב שכן מסיבה אחת, שמאתיים גב זה סגנון, שאת... זה מקצרי שאתה כל כך צריך את הרגליים ואתה כל כך מת במסחה הזה, שאחרי מאתיים פרפרה אני לא יודע איך אפשר לסחום מאתיים גב. באמת אני לא יודע. <laughs> <laughs> אז uh, אני אענה לך, לדעתי לא. אבל <laughs> מסיבה טוב, אחרת. טוב, תסחרי את המאתיים חזה, אז אתה יודע מה זה מאתיים חזה. <laughs> <laughs> כן, אבל <laughs> לא, לא, לא <laughs> בגלל זה, מסיבה אחרת. כי מרשן עשה שני גמרים. נכון. ופה זה הגמר וחצי גמר, כלומר, באחד המסחים היא בסך הכל הייתה צריכה להפיל לגמר. במיוחד שזה 200 גב, והמשחק הכי חזק שלה, היא בטוח לא, לא נתנה שם את חייה. אני ח... לא יודע אם נשאר לה שם, מה כן. שהיה <laughs> הרבה מה כן. לתת אחרי הסיום שלה 200 פרפר. אבל אז, אז זה, זו הגישה, אבל לגמרי אני איתך. נגיד, שוב, זה גם היה באמת שיא אה, אולימפי של אה, סאמר. שעברה לז'אנג יופייד השיא מטוקיו, והשיא עולם של ליו מ-2009, מעידן החליפות, 2.1.81. זה כמו השיא של בידרמן כזה, נכון? כן. זה מאלה שאתה... למרות שעכשיו אני חושב שהשיא, השיא הכי איכותי זה של פן. חליפות מסוג אחר. כן, בדיוק. אגב, יואו, אני פשוט לא יודע אם ראית את זה, פן, עשה ראיון אחרי עם ישראל, ראיון בסינית, אני מקווה שהתרגום היה מדויק לאנגלית שם, והוא אמר, ש... אמר שלום לשחיינים, לצ'למרס ולעוד כמה חבר'ה שם. הם לא אמרו שם, לו משהו כזה, שמעתי לא, על לא. זה. הם לא אמרו לו, הם התעלמו ממנו לחלוטין. יש שם, יש חשדות מאוד גדולות על הסינים, דווקא פן עצמו מעולם לא נתפס, והוא לא ברש... באף רשימה שהייתה, אבל הם התעלמו ממנו לגמרי, והוא אמר, אני הראתי להם מה זה. אני הראתי להם מה זה. אז לפעמים זה את התחושה, גם... באמת הראה להם מה זה, זה race of the century מה שנקרא, זה באמת. הוא הראה לכולנו, מה זה? מי על פופוביץ', אני לא, כי אתה יודע, הוא הראה לו שזה לא את הליגה כרגע. טוב, זה לגבי סאמר שעוד תחזור אלינו בהמשך, מה זה בהמשך, מחר. היום אם תמאזינים לזה כבר ביום שישי, מאתיים, מעורב, היא הופכת להיות... אחת, גם ככה הייתה אחת המעמדות הבולטות בעצם, היא לא הופכת לכלום. אממ, נמשיך עם הגמר הבא, שהוא הגמר 200 מטר גב לגברים, ושם, דווקא לא המנצח, אנחנו נתחיל איתו, מי שהוביל 150 מטר, אפוסטולוס חריסטו, היווני, שהוא לא שחיין 200, הוא שחיין 50-100, אין לו שום הישג ב-200 גב, הוא פשוט הלך על זה, הוא התפרק לגמרי 50 אחרון, אבל הוא הצליח לשמור על, על מקום שני, וזו מדליה ראשונה ליוון במשחקים האולימפיים, בתחרות השחייה. ליוון יש את זה. וכגביסט, איך בכלל שחר חמישים היה יכול לשחות ככה עדיין? אני אגיד לך, לפני כמעט שלוש שנים הייתי ב-ISL, והוא היה בקבוצה שאימנתי, פוסטולוס. הוא היה גם בקבוצה שלי, קבוצה שהייתה תחת ה... כאילו, אני הייתי המאמן שלהם. חודשיים עבדתי איתו צמוד, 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 צמוד. קודם כל, הוא באמת... פדנט וברמות הכי גבוהות שיש, ואני יודע שמאז, במיוחד אחרי שהוא לא כל כך היה מרוצה מהמשחקים בטוקיו, הוא לקח את, בכלל את כל המשחקים האולימפיים, גם 100, גם 200, למרות שבמהלך כל המחזור הזה היו לו בעיקר, רוב ההישגים הגדולים שלו הם ב-50, אבל אנחנו שוכחים למשל שבמאה, השיא שלו 52-1. הוא עשה את זה בחצי גמר אליפות עולם אמנם, לא בגמר, אבל 52-1. <אז> וכמו שאתה אומר, פשוט אמר, טוב, אין לי מה להפסיד, אני לא יודע לספוד 200 גב, אז אני פשוט אפתח 55-1, ומה שיהיה יהיה. בעיה. <אז> והוא חזר, חזר 59. זה עדיין חזרה נורמלית. רק לסבר את האוזן, כשיש את הדירוגים לפי תוצאות כניסה, הוא דורג מקום 17. הוא סיים שני, זה... זה חולה, זה לא נורמלי, זה, לא זה... נורמלי. זה, זה משהו מדהים, וראית אותו מתרגש שם ובוכה, ו... זה, זו היסטוריה ליוון. ו... כל השלושה, אגב, בחרו, אם לא ראית, כל השלושה שלקחו מדליות. אפילו ההונגרי. ההונגרי ירדה לו לא אבן מהלב, זה היה... זה היה משחק שהוא, אין לו משחק שהוא מועמד ככה. כן, ונגיד, שוב, ההונגרי זה הוברט קוש. שגם מתאמן בקבוצה יחד עם מרשן באריזונה סטייט, אצל בוב באומן. שוב, מדברים על זה, על הבאומן אפקט ועל מה שהוא גורם לך להאמין בעצמך, לא רק מעבר לאימונים עצמם, ונראה שזה <laughs> לגמרי עבד. בכלל, הוא יש לו, לבאומן, כמות, מד... כמות כמו מדינה, כמו כמה מדינות ביחד. כן, לגמרי. רק משני שחקנים יש לו כבר כמות כמו כמה מדינות. האמת, גם רק מאחד, אם נהיה מאוד כנים. בסדר, פלפס זה פלפס, והוא כבר טוען שמרשן יותר טוב ממנו. אבל באמת, כושר עם חמישים האחרון מעולה, אנחנו יודעים שהוא סוגר טוב, זאת אומרת, ידענו שיסגור מהר, השאלה היא רק כמה. תשמע, דקה חמישים וארבע, עשרים ושש, זה לא איזה זמן עכשיו שאתה אומר הוא מיוחד, אבל הוא מנצח, מנצח משחקים אולימפיים. <אח> אנחנו רואים במשחקים האולימפיים האלה שיש הרבה, יש כל מיני מסכים שאין זמן מיוחד, אבל הוא מנצח. כן, האמת שזה גם, אתה יודע, כל הדיבורים על, על בריכה איטית, הם פתאום מעשים, אתה לא יודע כבר מה לחשוב. זאת אומרת, כי יש מסחים, ראינו שיא עולם אחד, ויש מסחים שכן הם מאוד מהירים, ויש מסחים אולימפיים, ולצד זה יש מסחים שהשחקנים אנחנו... עומדים. <אח> אני לא <אח> מצליח לקרוא את זה, לא מצליח להבין, האם זה אולי באמת זה עניין של מגפת קורונה שיש אצל הרבה שחקנים, פשוט הם לא נבדקים. אין לי מושג. האמת שיכול להיות, כי הנה, אנחנו רואים אחרי שנגמר המאה חזה, פתאום שלושה שחקני מאה חזה, חולי קורונה. כן, אחרי גם סטאבלי דיבורק שמעתי, לא? זה גם... כן, היה שם הרבה, הרבה. זה באמת מעניין. גמר 200 חזה נשים, הפעם לא היו מהפכים, לא היה מישהו שחמישים אחרון פתאום פרץ, קייט דגלס. ארצות הברית הייתה צריכה את זה, בוא נגיד ככה, משחקים לא כל כך טובים מבחינת מדליות זהב, ואצלם, אם זה לא זהב, זה כלום. Um, והיא לקחה את ההובלה כבר בחמישים השני ובאמת uh, לא הביטה לאחור גם הסטסי האמריקאי 1, 2, עשרה עשרים 24 uh, ודווקא טטיאנה סמית שכאילו הייתה שחקנית 200 יותר פעם לקחה את ה100 וב-200 הפסידה נגיד טטיאנה סמית זה טטיאנה סקונמייקר uh, uh, לשעבר דרום אפריקאית וטסט שכאוטן ההולנדית זכתה בארד 2105 מה יש לך להגיד על ה חזה? האמת שאהבתי את המסחה הזה מאוד, ואפילו באיזשהו שלב, במאה ה עוד חשבתי שטטיאנה תחזור, כמו שהיא חזרה במאה. אבל קודם כל, היציאות התדמימיות של קיי דגלס, משהו לא נורמלי. התנועה וחצי שלה, היא עוקפת את כולן בהמון, ופשוט ראינו איזה העלאת קצב יש לה בחמישים האחרון, שאי אפשר להתקרב אליה. אני מאוד אוהב את הסגנון שלה, אגב, אני חושב שהיא סופר יעילה. זה uh, מדליה אישית שנייה לארצות הברית במשחקים. Uh, אחרי טורי אסק. מה, זהב שנייה? זהב שנייה. זה הכל? לא זהב, זהב אישי שני, רק לבנות יש. ולבנים יש זהב בשליחים בארבע מאה. לא, ויש להם ארבע מדליות זהב, אם אני ראיתי נכון ברשימה. מאוד, יש להם הזהב? אה, קטי נדק היא 1,500. אז זה נדליה זהב שלישית. היא מדינה מבפני עצמה, זה לא... אנחנו לא מתייחסים אליה כאלה, חלק מאיזשהו משהו. היא ישות. טוב, זה היה 200. אני עוד לא בטוח שקיבלתי את ה-1,500 נשים למשחקים האולימפיים. אז קיבלו בשבילך, וטוב שככה. תשמע, השוויון המגדרי הזה הוא חשוב. לא, אני בעד. אני בעד, אבל שגם הוסיפו את החמישים במקביל. נכון, נכון, זה לא קשור לשוויון מגדרי, זה פשוט קשור לסתם ש... טמטום. לשוויון לבני שחיינים. כן, פשוט סתם טמטום, זה גם מסכים מאוד כיפים ויפים, לצפייה, לשחות אותם אף פעם לא ידעתי, אבל uh, אתה יודע, גם, אנחנו רואים את השוויון המגדרי הזה בעוד ענפים נכנס, גם באתלטיקה נגיד. אני היום שידרתי תחרויות הליכה, זה היה מאוד uh, uh, שונה. 20 קילומטר, פעם היה גם 50 קילומטר לגברים, הורידו את זה, שמו שם שליחים מיקס בכלל, במרתון. Wow. זאת אומרת, גם שם מבינים שצריך כמה שיותר שוויון. נתייחס לגמר האחרון, לא היינו בו לצערנו, אבל היה בו, היו באוסטרליות, שזה היה, אני חושב, עוד מהניצחונות הבטוחים האלה, שאתה בטוח שזה יגיע, מולי אוקלהן, לני פליסטר, שהחלימה באופן פתאומי מקורונה, וחזרה לשחות, וגם מהר, יחד עם בריאנה פרוסל ואריאן טיטמוס, כמובן. שיא אולימפי, 7, 38, 0, 8. היה איזה רגע שם שקייטי לדקי פתאום כזה צמצמה? אבל זהו, הוא היה ועבר. טוב, אתה לא יכול גם לצפות שזה יימשך כשאריאן קופצת אחרונה, אין מישהי שיכולה, אולי מולי יכולה לעקוק אותה, אבל מולי באותה קבוצה, אז... אין בעיה. אז זה בעיה, בדיוק. אני חושב שלא היה ספק מההתחלה שהאוסטרליות ינצחו. אני חושב שהאמריקאיות נתנו משחק די, די טוב, אפילו מאוד טוב, כי אני לא בטוח שבטבלת ההימורים הראשונית האמריקאיות היו צריכות להיות מקום שני. סיניות על הנייר, כביכול יותר טובות. Yeah, נגיד אגב גם אצל האמריקאיות, שראינו שם את קלייר ויינשטיין, היהודייה משלנו, בת 17, ארה״ב, שפתחה את היום עם בשליחות עם דקה 54-8, שיחטה פחות מהר בערב, אבל גם, זה איזשהו... משהו לשים אליו לב כזה שהולכת ומתקדמת, ואולי תעלה מלמטה וגם תאיים שם על המולי ו... ואריאן וכל הקוורדיה האוסטרלית <אז> המאוד <אז> מאוד איכותית. נגיד ששוב, נתייחס ליום שמגיע מחר, גם תחרות את האתלטיקה באצטדיון נפתחות, וזה מאוד מאוד נחמד. יש פוטנציאל, אגב, נסתכל על כל המשלחת לשלוש מדליות, זאת אומרת, פוטנציאל. גם בשייט שדיברנו, גם בג'ודו את רז הרשקו. יכול להיות מאוד מעניין בשחייה, יש מאה פרפר גברים עם גל כהן גרומי ותומר פרנקל. מאתיים מעורב נשים אנסטסיה גורבנקו ולאה פולונסקי. ואת השליחים מיקס, שאנחנו, שוב, אני לא קיבלתי מה מההרכב, אני יכול רק להניח שזה אנסטסיה גורבנקו, רון פולונסקי, גל כהן גרומי ואנדי מורז. הדבר את היחיד... אתה כנראה צודק. אה, כן, אני לא רואה הרבה אופציות אחרות. זאת אומרת, רון בוודאי הוא הכי מהיר בחזה, אנדי חייבת לסחוט כי בשביל זה היא הגיעה. וגל גרומי חייב לסחוט, או תומר פרנקל אחד מהם מי ש... גל חתיק גרומי יכול לסחוט גם את הגב, גם את החזה, מה שייתנו לו, זה יהיה בסדר. העיקר שזה שליחים. אם הוא שומע את המילה שליחים, הוא... בכלל. לא, האמת שגם כרמל דיבר על זה יפה בפרק הקודם שדיברנו על זה, הוא אומר, אני סומך עליו, לא רק בשליחים. הוא פשוט דל להתחרות, דל להתחרות, זה כיף. נכון, מסכים. טוב, טבלת המדליות לסיכום, אוסטרליה עם... בבריכה בלבד, כן? אוסטרליה עם חמש זהב, עדיין אחת יותר מארצות הברית. ליאון מרשן, או צרפת, איך שתרצה, עם שלוש מדליות זהב. סטיימר מרקינטוש, או קנדה עם שתיים. גם איטליה עדיין עם שתיים. זה ככה בראש הטבלה. ויש כבר 19 מדינות עם מדליית אחרי שיוון הצטרפה היום, ויפה, שאפו להם לגמרי. שווייץ, אני חושב, זו המדליה הראשונה שלהם במשחקים האלה. נכון, אתה צודק לגמרי, אתה צודק ממש ככה. אני מאמין שעוד יומיים אנחנו נראה עוד אחת מנועה פונטי, אבל עדיין, במאה הפרפאה. הוא תמיד סימן שאלה מבחינתי, זאת אומרת, לפעמים הוא מביא יציאות של שחייה מדהימה, ולפעמים הוא... כאילו... לא כן, בגמר 200 פרפרו היה די פושע. ילד קופלב תודה. תודה שהצטרפת. תודה, גיא. הדרך היום ארוך, שאתה עובד הרבה גם uh, עם השחקנים שנמצאים שם uh, בפריז, גם עם החבר'ה פה בארץ, וזה אני מאוד מעריך את זה שאתה מצטרף uh, ומדבר איתנו ככה בסוף. <גי> ונותן לאנשים לשמוע קצת מהתובנות ולהכניס אותם לתוך העולם השחייה ולמחורי הקלעים, כי לפעמים אתה רואה את המסחה, זה 50 מטר, זה 21, זה 22. אבל יש כל כך הרבה מאחורי זה, <מח> ונראה לי שחשוב שאנשים יכירו ויבינו. אתם מוזמנים להמשיך לעקוב בשפונקסיה, אנחנו נהיה כאן, נזכיר, נגיד רק זה, שישי בערב לא יהיה פרק. זאת אומרת, אמנם יש יום מאוד מאוד גדוש, אבל אנחנו נשמור את הסיכומים של שישי למוצ"ש, גם אצלנו מגיע לנוח. תודה רבה, ותתראה בפרקים הבאים.